בוא נדבר קצת על דוקטור לפיד. לא על נוהל קבלת התלמידים לבר אילן, אלא על כל אותם אנשים שמתעקשים תמיד להגיד, אני לא חלילה כופר בזה שיש לו כישורים מיוחדים. ואני לא יודע על מה הם מדברים, ואיזה כישורים מיוחדים יש לו שמתאימים לאקדמיה. אז הלכתי לכתבי הדוקטור, והפקפוקים שלי רק קצת גדלו. אני לא יודע אפילו מאיפה להתחיל. בוא נתחיל מיוון העתיקה, אוקיי? לפיד כותב על אתונה ומונה את גדולי יוון העתיקה, אריסטו, סוקרטס, אפלטון, קופרניקוס. קופרניקוס הוא אסטרונום פולני בן המאה ה-16, לא יוון ולא עתיקה, אבל מילא קורא טעות של 2000 שנה, זה לא רציני. באותו מאמר הוא גם מונה את גדולי אומנות הרנסנס. מיקלאנג'לו, ליאונרדו, דונטלו, ג'קומטי. יש פסל ענק בשם ג'קומטי, אין ספק, רק שהוא שוויצרי ומת ב-1966, הרנסנס נגמר קודם, תאמין לי. אבל לפחות הטעות צומצמה, רק 500 שנה. אז אולי במדע המדינה הכישורים. לא ילך. במאמר ענק על החוקה האמריקאית, הוא משבח אותה, בגלל שהיא לא נכתבה על ידי ועדה, אלא על ידי אדם אחד רב השראה שקוראים לו ג'ון אדמס. אוי ויי, החוקה האמריקאית נכתבה על ידי ועדה של עשרות בני אדם. ג'ון אדמס אפילו לא היה באמריקה. מאיפה הוא לקח את זה? אין לי מושג. יהדות? גם לא ילך. הוא החליט לכתוב כתובה חדשה. והוא הודיע לקוראים שלו שהכתובה היהודית הישנה היא שטר קניין בזוי ועלוב. חבל שהוא לא שאל מישהו שיש לו בגרות. כי הכתובה היהודית המקורית היא המסמך הפמיניסטי ביותר שהיהדות יצרה. אבל כולה זכויות האישה, אבל לא סיפרו ללפיד, אז הוא כתב חוקה חדשה, כולה שמלץ וסחרין, ואף הזכויות נשארו רק הקלישאות, אולי שפות זרות. אתה יושב? כי אתה יודע איך הוא תרגם את המילה forefathers, אבותינו, הכל כתוב בעיתון? 4 האבות. מילא שהוא לא מכיר חומש, אבל חד גדיה הוא לא מכיר, 4 אמהות, 3 אבות. לא יודע למי הוא התכוון, כנראה לאברהם, יצחק, יעקב וקופרניקוס, אחרת אני לא יכול להסביר את זה. רק בגלל שאין זמן, אני לא מספר לך מה הוא עשה לשייקספיר ולג'וליוס סיזר, בשביל להגן על אולמרט, לא לאיזו מטרה קדושה, שאלוהים יסלח לו, כי שייקספיר לא יסלח. ותאמין לי, כל זה רק טיפה קטנה בדלי די גדול. אז גם אני לא טוען שללפיד אין כישורים מיוחדים. אני חושב שהוא באמת אחד מגדולי יצרני ומשווקי השמלץ באזור השפלה, בעיקר אחרי שסגרו את מרכז האבז. ואם מרגרינה מוקצפת הייתה דיסציפלינה אקדמית, דוקטורט, היה צריך לתת לו את כל הקתדרה. ואני רוצה להרגיע אותו, קתדרה זה משהו חשוב באוניברסיטה, זה לא הצינור הזה שתוקים למי שלא יכול להשתין. אבל ברצינות, זה לא סתם גליצ'ים של עיתונאי, וזה גם לא סתם בורויות משעשעות. זה הרבה יעירות ורשלנות יש בזה, מכיוון ש20 שניות על מקלדת, או 3 דקות באנציקלופדיה, זה פשוט לא קורה לך בתדירות כזאת גבוהה. ואם עיתונאי לא מוכן אפילו לעשות את המחקרון הקטן הזה, הוא מוכיח משהו על הכישורים האקדמיים שלו. אז אולי כדאי שדוקטור לפיד בכל זאת יעשה בגרות לפני שהוא מתחיל לקבל פציינטים, כי זה יעזור לו. איזה מזל שאני לא דוקטור, כי אתה היית קורא אותי לגזרים. בית מיכאל, תודה רבה. עד כאן תקשורת להיום, נהיה פה בשבוע הבא. להתראות.